הורה, מדריך, מתרגל, מחפש דרך חדשנית, יעילה ומעניינת לתרגול חומר מקצועי? אפשר לזרוק את חוברות התרגול לפח. הכירו את רוץ בתלם, מחולל משחקים המאפשר ללמוד ולתרגל זיהוי פריטים על פי קריטריון בצורה מהנה וחווייתית. תרגול באמצעות משחק תורם למוטיבציה, מעצים את חוויית הלמידה, מוביל ללמידה משמעותית וגורם ללימוד מתוך הנאה. המשחק מיועד לשחקן אחד ותומך בפריטים מסוג טקסט או תמונה. במשחק על הלומדים לעזור לטוטו הכלב להגיע אל הצעצוע שלו באמצעות כניסה לצינורות המכילים פריטים נכונים לזיהוי או התחמקות מצינורות המכילים פריטים שאינם נכונים. כיצד יוצרים משחק חדש? פשוט מאוד! נכנסים לפורטלם, פורטל המחלקה לטכנולוגיות למידה, המכיל משחקים ומחוללים לימודיים ונרשמים. ניתן ליצור משחקים ולעדכן אותם בכל עת. נכנסים למסך עורך המשחקים, יוצרים משחק חדש ומכניסים טקסט או תמונה לצינורות, מפרסמים ומשחקים. אין לך רעיון איך להתחיל? ייכנס למאגר המשחקים במגוון נושאים הניתנים לשכפול ולחיצת כפתור. 89 מהתלמידים שהשתמשו במשחק העידו כי המשחק אינטואיטיבי וקל לשימוש. 88 ציינו כי השתמשו במחולל בשנית. השחקן לא מבזבז זמן בניסיונות להבין את המשחק, מאגר המשחקים נותן ערך מוסף לעורך כדי להתרשם ממשחקים נוספים. רוצה להמשיך? ייכנס לפורטלם וצור את המשחק הלימודי הראשון שלך.